עכשיו בפינתנו העולם לפני הבוקר, פינתנו שבה אנחנו משוחחים עם האנשים שהעבירו לילה לבן והולכים לישון, רק כשאנחנו מתעוררים, והבוקר עם פרמדיק מד"א, גיא גונן. אהלן גיא. בוקר טוב וצונן לכם מירושלים. היית בירושלים. איך היה הלילה? הלילה היה לילה ככל הלילות. אנחנו חשבנו שנקום לבוקר לבן או שנעביר את הלובן במהלך הלילה, אבל דבר מאלה לא קרה, ברוך השם. אז אנחנו סתם בעוד בוקר רגיל וקריר. אז הלילה לא הושפע מהטמפרטורות הנמוכות, לפחות מבחינת העבודה שלך? נכון, אנחנו בדרך כלל בשלגים שלא היה הלילה, אבל בשלגים מטפלים מקרים הרבה יותר מגוונים ומעניינים ומאתגרים, אבל הלילה כאמור זה היה רגיל לגמרי. אתה מתלונן שהיה לך משעמם הלילה? זה מה שאני שומע בין השורות, שכל האזרחים היו... הוא ציפה על איזה לידה בשלג, באמבולנס, נכון? כן, אני מניח שחשבתם שיהיה לנו בשר הרבה יותר טוב לספק בבוקר הזה, שכולנו ציפינו בו לקרה, אבל לא. לא היה לנו משעמם בכלל, אנחנו עבדנו כרגיל, פשוט לא מקרים של כפור וכו'. וגם בטח פחות מקרים של אלימות, נכון? האמת שכן, ככל שמזג האוויר הולך וקודר, אנחנו רואים שאנשים הרבה פחות יוצאים מהבית באופן טבעי, ואז כמובן שהתאונות מצטמצמות במקרים של אלימות הצודקת באמת יורדים. אז מה אנשים, מה מזמינים אתכם בלילה? תעוקות חזה למי? כן. בדיוק, תעוקות חזה זה חלק מאוד גדול מעניין. לפנות בוקר בדרך כלל יש לנו את בצקת הריאות האופיינית, מקרים אסתמטיים, תינוקות שמפרקסים מחום, יולדות שהלידה מסתבכת, כל מיני דברים כאלה מעניינים ומאתגרים. זה אף פעם לא משעמם. טוב, אתה נשמע מאוד ערני. כן. אני מניחה שאתה הולך לישון אבל עכשיו, נכון? אני חושב שכמות הקפאין שזורמת לי בדם נותק לי עוד איזה ככה חצי שעה עבודה. כמה כוסות בלילה? כמה כוסות בלילה? זה תלוי עד כמה אנחנו זקוקים לזה, כי האדרנלין שזורם בעבודה מספיק לנו לחלוטין, אנחנו לא צריכים תוספות, אבל אם המקרים הם פחות סוערים, אז אנחנו זקוקים לאיזשהו... בקיצור, זו קריאה לציבור לייצר מצגים מורכבים של מחלות קשות. אבל בהדמיה. זאת אומרת, סתם לקרוא לכם, להגיד לכם את התסמינים שאמורים, ואתם צריכים לנחש מה יש להם. כן, גם. יאללה, תודה, בוקר טוב. יופי, שלכם יום טוב. תודה, הנה...